אני מארחת פה היום את ידידי משכבר הימים, איילת השחר, חורין, שבמסגרת הפרויקט שלו, דור כיפור 73, אנחנו נפגשים פה. אז מה לי ולכל העניין הזה? אנחנו ישובים בביתי בכפר סבא, אבל אני ילידת נווה ים, קיבוץ נווה ים ליד עתלית, ואני הרביעית בשורה. הוריי הגיעו לנווה ים אחרי מסע ארוך מאוד שהתחיל בסוף מלחמת העולם השנייה, מחנות וכל הסיפורים האלה. אבי היה בצבא הרוסי, אמי במחנות, והם נפגשים במה שקראו אז הקיבוצים בגרמניה. שליחים שהגיעו מהארץ בעצם אספו את שארית הפלטה, קיבצו אותם למה שקראו אז קיבוצים, וכך בעצם באחד הקיבוצים האלה באופן אקראי לחלוטין הם נפגשו, ומשם הם בעצם לא נפרדו יותר. הם עשו את דרכם מגרמניה דרך הערים לאיטליה. באיטליה הם נתקעו לתקופה ארוכה, עד שהיו להם סרטיפיקטים לספינת מעפילים בלתי חוקית, שקראו לה אף על פי כן לא תפחידונו. ועם הספינה הרעועה הזאת, כשאימי כבר בהיריון ראשון, עם אחי, עם מוטקה, הם מגיעים כמעט לחיפה, ובחוף חיפה עוצרים אותם הבריטים, והספינה מושבת לקפריסין. בקפריסין הם נתקעים לשנה וחצי, ובעצם שם נולד אחי הבכור, מוטקה. בעצם זה היה שמו של סבי, של אביה של אמי, מרדכי, והוא נולד בתנאים שאני לא רוצה בכלל לחשוב עליהם, בצריפים של קפריסין, וכאשר המחנות בקפריסין נסגרו ב-49, הוריי היו האחרונים לעזוב את המחנה. וכך הם מגיעים ב-49 לארץ ונוחתים בקיבוץ אלונים. למה אלונים? כי לשם הביאו אותם. החבר'ה באלונים לא אהבו את השם הגלותי הזה מרדכי, והדביקו לנער את השם אילן. אשר על כן, בתעודת הזהות שלו נרשם אילן מרדכי, בבית הוא המשיך להיות מוטקה, למרות מה שרשום. ולימים, אחרי תקופה לא ארוכה, אבי חבר לאחיו שהיה בקיבוץ יגור. ביגור הוא היה החלבן הראשי, הוא בעצם מביא איתו את הידע של המחלבה הביתית שבה הוא נולד והתחנך, וייצר גבינות ושמנת וחמאה מחלב של הקיבוץ, ובכך הוא קנה את כל עולמו. כי להיות עולה חדש בקיבוץ כמו יגור זה לא בדיוק היה דבר של מה בכך, אבל כיוון שהוא היה מהמחלבה, עולמו שפר עליו, והוא עשה שמה עבודה נהדרת והיה מאוד מוערך. ואז הגיעו שנות ה-50 המוקדמות, תקופת הפילוג בתנועה הקיבוצית, ובעצם הוריי אינם יצורים פוליטיים במיוחד, והם מנצלים את הפילוג ואת המעבר של קבוצת חברים מיגור לנווה ים, כדי להיטיב את התנאים של עצמם, ויותר נכון של מוטקה שהיה אסתמטי, והרופא, איך אבא שלי המספר, אמר לו, אתה רוצה להציל את הילד, תיקח אותו ליד הים. וכך הוריי יחד עם יהודה שרת ואחרים מגיעים לקיבוץ נווה ים בתחילת שנות ה-50. כאשר הם מגיעים לנווה ים, כבר הייתה גם אחותי רבקה, שנולדה ביגור, ולימים אחותי מרים נולדת בנווה ים, ואנוכי אחריה, וכך אנחנו משפחה של 6 נפשות, כאשר אבי עובד במה שקראו אז נון, שימורי נון ראויים לאמון, אנשים זוכרים את זה אני חושבת, זה היה מפעל שימורים מאוד מאוד ידוע בארץ, ואימי עובדת בקיבוץ כמנהלת חשבונות, אף שלא הייתה לה שום השכלה בעניין הזה. צריך לומר ששניהם הגיעו לארץ עם עברית קרוא וכתוב מלאה, כי שניהם למדו במזרח אירופה, היו בתי ספר עבריים שנקראו
זאת אותה בעצם רשת של בתי ספר עבריים שנקרא תרבות. וגם אמי בליטא וגם אבי בפולין, שניהם למדו בבתי הספר האלה, ובעצם ידעו עברית על בוריה, כולל קרוא וכתוב, כך ששניהם נקלטים פה בארץ בעצם כמו סברס. יש להם שפה, יש להם קרוא ויש להם כתוב. וכאשר הם מגיעים לנווה ים, הם מתמקמים בשורת חדרים שלצידם יהודה שרת. הקשר ליהודה שרת הוא נורא חשוב בסיפור האישי שלי, משום שאמי הייתה, היום אפשר להגדיר אותה זמרת אלט מהשורה הראשונה, אבל אז מי ידע מה זה זמרת, מי ידע מה זה אלט, אבל יהודה שרת שהיה מוזיקולוג, ששמו הולך לפניו, הוא כתב את האורטוריה של ליל הסדר הקיבוצית, זיהה את זה, ובעצם פיתח את הכישרון הזה, היא שרה אצלו במקהלה, היא שרה סולו, וכך היא הביאה לידי ביטוי את הכישרון שלה, שבעצם התחיל עוד באותו קיבוץ בגרמניה ואחר כך באיטליה, כאשר בלילות שבת היו מתכנסים לארוחת ערב שבת, והיא הייתה שרה. וכשהיא הייתה שרה, מאות אנשים ישבו וחלקם דמעו, כי זה באמת היה כנראה שירה שככה הרטיט הלבבות. יונה, באיזה שנה נולדת? אני נולדתי, זה נתחיל ככה, אחי נולד ב-48, מותקה יליד 48, רבקה ילידת 50, מרים ילידת 55, ואני נולדתי ב-58. זאת אומרת, ההבדל ביני לבין אחי הבכור הוא 10 שנים. ויש לנו ילדות מאוד מאוד קיבוצית רגילה. בית ילדים, חוף ים, הכי יפה בארץ, למי שלא מכיר, חוף נווה ים. סופי שבוע זה כזה משפחתי ולא משפחתי, כי תמיד יש אורחים שבאים לקיבוץ וצריך לארח אותם וכן הלאה. אבל בגדול אנחנו משפחה רגילה, משפחה מאוד מעורה בחיי הקיבוץ, מאוד מעורבת, גם בחיי התרבות וגם בכלל. ואני חווה ילדות קיבוצית מאוד מאוד שגרתית. צריך לומר שכמי שהיו לה אחים גדולים, כן היה לי תמיד לשאת עיניים מעלה, ובעיקר כשהאחים שלי כבר היו בבית ספר. אנחנו למדנו בבית ספר תיכון בכפר גלים, זה היה בית הספר האזורי, שזה היה בית ספר חקלאי, וזה היה בית ספר שהמורים בו היו מהשורה הראשונה. זה היו מורים שגם לימדו באוניברסיטת חיפה, ובשבילי כשהגעתי לכפר גלים, ואמרתי שאני האחות של כיתאי, היו 2 כיתאים לפניי, זה היה משהו מאוד מחייב. הסתכלו עליי כעל מי שצריכה לפרוע את השטר. וזה לא היה פשוט להיכנס לנעליים שלו ושלה, בעיקר שלו במתמטיקה, כי היה מורה למתמטיקה נערץ בכפר גלים שקראו לו דוד בוימן. ובשבילו כשבאה כיתאי קטנה אחרי מרדכי הגדול, זה היה, אני חושבת שאני ובוימן רקמנו קשר מאוד מיוחד בינינו, ולא רק בגלל הרקע והאחים וההיסטוריה של המשפחה, אלא גם בגלל שאני הצדקתי את המתמטיקאית הקטנה שהייתי. ואני מסיימת את כפר גלים, כאשר 2 קודם לכן, כשאני בכיתה י' פורצת מלחמת יום כיפור. ופה בעצם אנחנו מתחברים. בואי נלך רגע אחורה. קודם כל, באיזה גיל היית שאימך נפטרה? והאם את זוכרת שמותקה היה בבית? זאת אומרת, אחד הדברים המאפיינים של ילדים הכי צעירים, שבעצם האחים לא היו בבית, הם כבר היו בצבא. זה נכון, אני זוכרת מאוד טוב את מה שקראו ארוחות 4, מה שקראו חדר, לא קראו לזה בית, קראו לזה חדר של ההורים. כי זה באמת היה מין חדר וחצי כזה, והחבר'ה שלמדו בכפר גלים משמרת שנייה,
דהיינו, אחי ואחותי היו מגיעים הביתה בהסעה של 5:30, ישר לאותה ארוחת 4 מפורסמת של אמא שלי, שכמובן כללה קפה, תה ועוגות מאפי ידיה. ואני זוכרת את עצמי כילדה, צעירה מהם ב10 שנים, יושבת ושותה בצמא את הסיפורים על כפר גלים, את הסיפורים על בוימן. אבל אז, כשנגמרה אותה ארוחת 4, הם באמת היו, מה שנקרא, מתחפפים לחברים שלהם ולכיתות שלהם, מה שקראו אז בתי הילדים, אנחנו קראנו לזה כיתה. וגם היו אוכלים ארוחת ערב עם החברים מהכיתה ולא איתנו בחדר האוכל. כך שבאמת החלון הזמן הזה של אותה ארוחת 4 מפורסמת בקיבוץ היה זהב בשבילי. אני זוכרת את עצמי יושבת ושותה בצמא את הסיפורים. והסיפורים היו לא רק כאלה על הצלחות וכאלה, אלא גם על העלבות ועל עניינים ועל חיכוכים ועל כל מיני דברים. ותמיד היו אצלנו בבית עוד 2 ילדים מכפר גלים, מנווה ים זאת אומרת, שהיו מאומצים אצל ההורים שלי. אחד בכיתה של מותקה ואחת בכיתה של רבקה, שההורים שלהם היו בשליחות. ומספר שנים כשההורים היו בשליחות בעצם גם הם היו מאומצים והיו אצלנו בבית, מהתיכון לתוך הצבא שלהם. יואל מהכיתה של מותקה ונאווה עליה שלום מהכיתה של רבקה, כך שזאת הייתה קבוצה מאוד משובחת של חבר'ה שהיו באים ויושבים ומספרים וכן הלאה. זה עוד לפני שאימי נפטרה. הגיע שלב הצבא שלהם, הצבא הסדיר, הם שניהם מתגייסים, מותקה הולך לשריון ורבקה זמן קצר אחריו גם היא מתגייסת ושניהם משרתים בביר גפגפה. סיני של אז, באים הביתה פעם ב6 שבועות, לא יותר. הבנים, הבנות, פעם בשבועיים, 3. רבקה ונאווה, צמד, בלתי נפרד. הן משרתות ביחד, הן נוסעות לצבא ביחד, באות הביתה ביחד. ותקופה לא קצרה, הן משרתות באותו בסיס, יחד עם מותקה. ואני זוכרת את הסיפורים על החבילות. הרי לא היו באים הביתה 6 שבועות, אז היה צריך ליזון ממשהו. וההורים שלי פעמיים בשבוע, לא פחות, היו שולחים חבילה. חבילה לא וחבילה לה. מה היה בחבילה? למה כל כך חיכו לחבילות של נווה ים? כי קודם כל היה שם את מיטב שימורי נון. חוץ מזה הייתה עוגה, שאמא שלי הייתה הופעה והייתה שמה חצי לרבקה וחצי למותקה. חוץ מזה היה עוד סוד קטן שהיה מוחבא בחבילה רק למותקה, וזה היה בקבוק קטן, כזה שטוח, שבתוכו היה ויסקי משובח. והחבר'ה חיכו לזה. אני בטוחה שזה היה משהו מאוד מאוד סודי, אבל היום כבר אפשר לספר את הסוד הזה. ועד היום שאני פוגשת את החבר'ה מהחטיבה, הם מספרים לי איך הם היו מחכים לפלחי אשכוליות, לסרדינים, לשפרוטים, ובעיקר לבקבוק הזה, מנווה ים. לקראת סוף השירות של מותקה, אמא שלי נעשית חולה מאוד. יש לה סרטן, זה מתגלה בשלב כנראה מאוד מאוחר. אני היום כרופאה יכולה להגיד שהיא סבלה ממה שנקרא מטסטטיק ליבר, כלומר היא התגלתה עם גרורות בכבד, לא היה ברור מהו המקור, אבל המחלה כבר הייתה בשלב מאוד מתקדם. ומותקה בגלל זה מוותר על so called קריירה צבאית, קורס קצינים וכן הלאה, שהוא היה מיועד לצאת, ומשתחרר בזמן כדי להיות איתה את מה שנשאר לה. ורבקה בעצם מממשת את האהבה הגדולה שהייתה לה ליוסי הוחמן, והם מתחתנים מיד בסיום השירות שלה. החתונה הזאת זכורה בקיבוץ כאחד החתונות המיוחדות והגדולות שהיו, זה היה באוגוסט. נווה ים היה לה בית הערכה מאוד מאוד פעיל, וזה לא יאומן, אני זוכרת איך כל הקיבוץ וכל בית הערכה וכל האורחים כמובן של 2 משפחות שהם ממייסדי הקיבוץ, משתתפים בחתונה, משהו כמו איזה 1,000 איש לא פחות,
שולחנות ערוכים על הדשא, מול הבמה, עם כל התוכנית שהייתה אז וכל מה שהיו עושים לכבוד חתונה כזאת, בטח של שני בני קיבוץ. ואימי באותה חתונה כבר ממש לקראת הסוף. אני חושבת שהיה לה איזה הנימון בחתונה הזאת. היא הייתה יפה ונראתה נהדר, והלכה עם רבקה לחופה, ונפטרה כמה חודשים לאחר מכן. כשהיא נפטרה, רבקה הייתה בהיריון מתקדם, בהיריון עם רועי, שלימים נולד אחרי מות סבתו ריה, ולכן נקרא על שמה רועי. המוות שלה היה אולי האירוע בה"א הידיעה המכונן של חיי, ואני לא קלטתי את זה הרבה שנים, לנוכח כל השכול שבא אחר כך, ורק אני חושבת בעשור האחרון, אולי בשני העשורים האחרונים, קלטתי כמה האובדן הזה שלה, של אימא שלי, כשאני בת 12, השפיע על חיי. והייתה בעצם האירוע המכונן של החיים שלי. אני חושבת שזה אובדן שאין לו, איך לומר את זה, אין לו תחליף ואין מה שממלא אותו ומכסה עליו ומבטל אותו, וזה הולך איתי לאורך כל השנים. צריך להגיד שהיא נפטרה לפני כל האירועים שבאו אחר כך, ושאנחנו נדבר עליהם בהמשך. היא נפטרה 2 לפני מלחמת יום כיפור. אחרי שהיא נפטרה, נולד רועי, שזה היה סיפור של אור גדול במשפחה, לשתי המשפחות, למשפחת קיטאי ולמשפחת הוכמן. ולא עובר הרבה זמן, מוטקה הולך ללימודים בטכניון, הוא לומד הנדסת מזון, כשהרעיון הוא שהוא ישתלב בנון, והוא כבר בכל החופשות שלו, ובטח בחופשות הקיץ, אבל גם בחופשות במהלך שנת הלימודים, הוא עובד בנון. והוא מסיים שנה שנייה ללימודים בטכניון, כאשר באותו בעצם קיץ, שבין השנה השנייה לשנה השלישית, כיפור 73, פורצת מלחמת יום כיפור. אני רגע רוצה לעצור, אחרי שאימא נפטרה, אבא שלך, שהיה איש מאוד מיוחד, איך הוא התמודד, איך הוא תפקד? אבא שלי באמת ראוי לכמה משפטים כאלה. קודם כל הוא באמת היה איש נורא מיוחד. אני חושבת שהייחוד הגדול שלו זה היה אהבת החיים שלו. נתחיל מזה שאני חושבת שהאהבה שלו לאמא שלי הייתה דבר מיוחד במינו. הוא אהב אותה, הוא אהב את הקול שלה. אני זוכרת שכמלאו לה 40. הוא קונה טייפ גרונדינג, טייפ סלילים שעד היום פה מצאו אצלי בבית, בחדר אחר, ומתחיל להקליט אותה שרה. וההקלטות האלה שמורות איתי עד היום. אחרי שהיא נפטרה, הוא אבא ל4 ילדים, והוא אבא ואימא ל4תנו. הוא מכין ומבשל ומנקה ודואג ועושה. וצריך להגיד פה גם שכאשר אני מסיימת את התיכון, ועולה השאלה של שנת השירות, שבה בעצם שנינו נפגשנו, הרי אנחנו לא הכרנו את החטיבה בנווה ים, כי לא ממש השתתפנו בפעילויות של החטיבה, היינו קיבוץ כזה קצת בצד, בגלל שהיינו קיבוץ נורא קטן. אבא שלי בעצם נדרש לשאלה, מה זה החטיבה הזאת? באים לגייס אותי לחטיבה. וכנראה שמעו משהו. כשבאו לגייס אותי, מציעים לי תפקיד, עורכת העלה, זה היה העיתון של חטיבת הנוער. ואני זוכרת את אבא שלי יושב עם ארלה, ומי שהיה איתו, אני לא זוכרת מי היה עם ארלה, ושומע על החטיבה, ושומע את כל הסיפור הזה, ולא מבין, והוא אומר להם, אבל
אבל יונה היא פטורה מהצבא, יש לה איזה סיפור עם הרגל, ולמה שהיא לא תלך ישר לאוניברסיטה? מה זה החטיבה הזאת? ואז הוא שומע איך אני מתלהבת מהרעיון, והוא הופך את דעתו ברגע, ונגמר הסיפור, ואני הולכת לחטיבה. ואבא שלי מלווה את כל הפעילויות שלנו בחטיבה באיזו התלהבות. את העיתון, ואת המחנות, ואת החוגים, והפעילויות, והקומונה בתל אביב, והוא כל כך שותף וכל כך שמח על זה. הוא היה איש נורא נורא חי, הוא חי את מה שיש, את הכאן ועכשיו. נאחז בחיים, אני קורא לזה. מאוד, מאוד. הוא כן היה יודע לשבת בערב עם מישהו. לימים זה היה עם אלי, עם בעלי, ועל כוסית, ולספר ולבכות, וככה לנגב את האף, ושוב לצחוק, ושוב לספר, ושוב לבכות. הכאב על האובדן שהוא חווה בהמשך, אנחנו עוד לא סיפרנו את זה, ליווה אותו כל החיים. אבל הוא לא הוריד לרגע את החיות שלו, את הויטליות הזאת, את הדבר הכל כך מיוחד הזה שהיה בו, שגם בזכותו לדעתי הוא שרד את המלחמה. סיפור המלחמה שלו זה סיפור להקלטה אחרת, אבל האיש הזה שרד את מה שהוא שרד בזכות איזושהי חיות בלתי רגילה. ובאמת, אותי, כמי שמאבדת אימא בגיל 12, הוא מגדל ומלווה, בטח כמו אבא וגם כמו אימא. הוא דואג לי, והוא אכפת לו, והוא מביא לי, והוא לוקח. אני לא אשכח שבאחד מהמחנות של החטיבה אני חוזרת הביתה עם חום 40, עם דלקת גרון מהסוג שהיה לי בילדותי לא מעט, והוא רואה אותי ככה והוא לא יודע, ואז הוא שואל, מה להביא לך? ואני אומרת לו, אולי סטייק. והוא נוסע לחיפה באוטובוס עם מגבת, ותוך שעה האוטובוס הלוך והאוטובוס חזור, הוא חוזר עם הסטייק הזה מהמקום הזה המיוחד שאהבנו לאכול בו, כי אני צריכה משהו להבריא, כן? אז ככה זה היה, כן? והוא מביא את הסטייק מהמסעדה הרומנית שאהבנו לאכול בה ביחד. שום דבר לא קשה לו. הכל. הוא קם ב4 לפנות בוקר, הוא הולך למפעל, נוסע על אופניים, ועושה הפסקה קצרה ב10, וקופץ לים לשחות, ושותה איזה בקבוק בירה, וחוזר למפעל, ולא חוזר לפני 6 בערב הביתה, ומנקה את החדר, ומסדר את החדר, ומכין ארוחת ערב, ופותר לי שאלות במתמטיקה, זה כבר אחרי שמוטקה איננו, כי לפני זה מוטקה היה התפקיד שלו למדתי מתמטיקה, ומסכם לי פרקים בגיאוגרפיה, והוא איש באמת מלא חיים, מלא רצון טוב, אהוב. הוא היה איש שהולכים לידו במדרכה, חנינה, מה שלומך? מצוין. זה היה מצוין. זה אותו חנינה שלימים החיים לא כל כך חייכו אליו. וגם אז הוא המשיך להגיד מצוין. והנה אנחנו באים למלחמת יום כיפור. אני זוכרת את השבת הזאת כמו היום. מוטקה באותה תקופה, כמו שאמרנו, הוא בחופשת הקיץ שלו, בין שנה שנייה לשלישית, ובשבוע שלאחר אותה שבת הייתה אמורה להתקיים חתונה של בן כיתה שלו, של שלמה כחל. מאז שאימא שלי נפטרה, מוטקה התחיל לצום ביום כיפור. משפחה של לחלוטין לא היה בשמץ של נגיעה דתית. כשהיינו בגן ושאלנו את אבא שלי, למה לא צמים ביום כיפור? זה מה שלמדנו בגן, זה יום של צום. אז הוא היה פותר אותנו במשפט, אני כבר רעבתי בחיי בשביל כל ימי הכיפורים שיהיו. הוא התכוון לרעב בימי המלחמה. זאת אומרת, לא היה שום נגיעה, אבל משהו במוטקה כנראה, וזה גם היה בתקופת הצבא, ויכול שהוא גם פגש חבר'ה דתיים, והוא התחיל לצום אחרי שאימא שלי נפטרה. ובאותו יום כיפור הוא צם. זה לא הפריע לו לעשות הכנות לחתונה של שלמה כחל. ואני זוכרת כמו היום, היינו אמורים להיפגש לחזרה בשעה 4 אחרי הצהריים על הבמה. ואנחנו הולכים לכיוון הבמה, והוא חוזר לקראתנו, עם הטייפ גרונדינג הזה ביד. והוא אומר את המשפט הזה שאני לא יכולה לשכוח, פרצה מלחמה, ככה הוא אומר, אני הולך לחדר לנוח, מחכה שיקראו לי.
אני זוכרת שאנחנו מסתובבים וחוזרים משם, והתחושה היא נורא קשה. ליד אבא שלי השכנה היא פרידה. פרידה היא אימא של שוקה, בן כיתה של רבקה. הוא היה אז איש ביטחון באלעל, באותו שבת, באותו יום כיפור היה בקיבוץ, הם יושבים על הדשא של פרידה, כל החבר'ה מהכיתה, ושוקה מספר את הסיפורים שלו, וגם הם פתאום מבינים שקרה משהו, והחבורה הזאת, כשאנחנו מגיעות אל השביל ליד החבורה הזאת, היא פתאום מתחילה להתפוגג, הם מתפזרים. כנראה שגם להם מגיעה הידיעה, ונופלת איזו אווירת נחאים קשה ביותר. בערך ב6:30 בערב, מוטקה נוחת על המדרגות של אבא שלי ואומר, קראו לי. ואני זוכרת את זה כמו היום. תדל של הסדיר, אבא שלי דוחף לתוכו, מוטקה מגיע עם התדל מהחדר שלו, זה כמה דברים שהוא שם שם, אבא שלי דוחף פנימה קופסאות שימורים, ולפני שהוא סוגר את התדל, הוא שם לו סיגריות, מוטקה היה מעשן. הוא שם לו סיגריות, ומוטקה לובש חולצת טריקו, לא לבש מדים, היה לו מכנסיים של מדים, מדי בית, אבל חולצת טריקו שהייתה שלי, אני ממש זוכרת את זה כמו היום, ונעלי צבא. ואחרי שהוא אורז לו את התדל ודוחף לו את הקופסאות סיגריות ואת הקופסאות שימורים, הוא נפרד, אבל אבא שלי הולך איתו לאוטובוס, להסעה. זאת הפעם האחרונה שראיתי אותו. אני לא זוכרת אני לא זוכרת איך הייתה הפרידה, אם התחבקנו, אם התנשקנו, זה לא היה אז כל כך מקובל. אבל אני זוכרת את אבא שלי הולך איתו, ואני עוד יותר זוכרת שהוא חוזר לבד מהאוטובוס, ומהרגע הזה האווירה משתנה בבית. אווירה קשה ביותר. אנחנו, החבר'ה שלי, אני הייתי בכיתה י', אנחנו בעצם מקבלים תפקיד של שמירה, או יותר נכון, התייצבות במין חמ"ל כזה שהתמקם במשרד בית הערכה, שבעצם היה אמור להיות בהאזנה לטלפון הקיבוצי 24/7. וזה מתחלק בינינו. כל פעם ישבנו שם שני חבר'ה, שני ילדים בעצם היינו, וכן המשכנו לנסוע ללימודים בכפר גלים, בזמן המלחמה. אבל אחרי הלימודים, לפני הלימודים, היינו בתורנות שם. והימים עוברים ככה, שאנחנו נוסעים עם האוטובוס הצהוב לכפר גלים, חוזרים, עושים את התורניות שלנו שם, מחכים לטלפונים. אני לא זוכרת טלפון אחד שהגיע בכל המשמרות שאני עשיתי שם. אף חייל, אף בן משק, אף מגויס לא התקשר. אבל הטלפון, היינו ליד הטלפון, כדי לראות אולי מישהו בכל זאת יתקשר. ואני זוכרת גם שמגיעה הודעה מהטכניון על מלגה, שמוטקה קיבל שנת הלימודים, ואבא שלי שם אותה איפשהו במזנון. אני ידעתי על זה רק אחר כך. אני חושבת שידעתי על זה רק אחרי שהוא נהרג, שהוא הצפין אותה במזנון. והוא ממשיך, בזמן המלחמה, העבודה בנון היא מטורפת, כי כמו שהוא אמר, צריך להאכיל את הצבא, ומה הם אוכלים? הם אוכלים שימורים. ומ4 לפנות בוקר יוצאים קונטיינרים שלמים, שאבא שלי זה היה התפקיד שלו, הוא היה המחסנאי הראשי, והוא מוציא קונטיינרים בלי סוף לצבא. והוא עובד מבוקר עד לילה, בימי המלחמה. ואני זוכרת את היום, שבו בעצם מודיעים בקיבוץ על החלל הראשון, שזה לא היה מוטקה, זה היה הבן של המטפלת שלנו, של רחל רבנר. מי שהייתה הגננת שלי, ולימים המטפלת עד כיתה י"ב היא ליוותה אותנו. והבן שלה, יגאל, היה הראשון שנהרג, ואנחנו מקבלים את הידיעה כשאנחנו יורדים מהאוטובוס הצהוב של משמרת ערב בכפר גלים, זאת אומרת, אנחנו השעה בערך 5:30, וככה בעצם מתחיל הסיפור של מלחמת יום כיפור בקיבוץ, כשיגאל נהרג. כמה ימים אחרי זה, כשירדנו מהאוטובוס,
אחרי הצהריים, התחלנו ללכת לכיוון הבתים. אני זוכרת את היום הזה כמו היום. זה היה אוקטובר, עוד לא היה חורף, עוד לא היה גשם, אבל היו רוחות נוראיות, ובנווה ים, הרוחות הצפון מערביות, היו כאלה שכל האשלים היו ממלאים את המדרכות, השלכת שלהם. ואנחנו הולכים באפרוריות הזאת, והשמיים מעוננים, הולכים לכיוון הבתים, ואני רואה על השביל מרחוק אור מהמרפסת אצלנו בבית, והמון אנשים. ואני לא בטוחה שהבנתי בדיוק, ואני הולכת, ואני כבר לבד, כי אנחנו התפזרנו, כל אחד מתפזר על השביל לכיוון הבית של ההורים שלו. ואני מתקרבת ומזהה שמה את אח של אבא שלי מחיפה ואשתו, את רבקה, עם רועי, יוסי היה מגויס כמובן, פנינצ'ה וצלקו, ההורים של יוסי, גנדי היה, איך קוראים לזה, הרל"ש של הקיבוץ, והוא גם היה עבד עם אבא שלי בנון, והוא גם היה מיודד איתו מאוד. וגנדי יושב איתו וככה אוחז בו, מחבק אותו. ואני נכנסת, ובעצם אף אחד לא אומר כלום. אני מבינה בעצמי. אף אחד לא אומר כלום. אבל הבית מלא אנשים, ובעצם זאת הידיעה. זאת אומרת, אף אחד לא בא להגיד לך, ללוות אותך. אף אחד לא אומר כלום. אני מגיעה ובעצם מגלה את הדבר הזה, מבינה אותו בעצמי, ואני חייבת להגיד שברגע הזה נוצר מין איזו לקונה שחורה כזאת, אני לא זוכרת מה היה אחר כך. אני כן זוכרת שלא נסעתי לכפר גלים, שלא נסענו ללמוד. לא בדיוק, הייתה איזה מין שבעה, הרי הודיעו על החללים. החללים נקברו בינתיים בבארי, בבית קברות הראי, שלא בנוכחות המשפחות. ורק כעבור שנה היו הלוויות בקיבוץ. זאת אומרת שאין לוויה, יש איזה פסאודו שבעה, יש שבעה בעצם, כן, יש שבעה. בשבעה אנחנו בבית, אני זוכרת המון אנשים שבאים, אני זוכרת את האנשים שבאו מכפר גלים, את בוימן, שכל כך אהב את מוטקה. שבור, הוא היה בעצמו ניצול שואה. ואני זוכרת אותו אומר לאבא שלי משהו כמו, אנחנו יכולים לבוא בטענות רק לעצמנו, ככה חינכנו אותם. אני זוכרת את האנשים מהקיבוץ שלא משהו מהבית, שבאו כל הזמן והביאו וזה, אבל אני גם זוכרת את אבא שלי בערב, אחרי שכולם הלכו, שוטף את הבית. כי היה המון בוץ, היה תקופה שכבר התחיל החורף והתחיל גשם והיה בוץ. והוא כל ערב עמד ושטף את הבית להכין אותו ליום של המחרת. בעצם ישן בבית. כן. למחרת, בשעות הבוקר המוקדמות, כל יום הוא היה הולך למפעל, כי צריך להוציא קונטיינרים לצבא, כי הצבא צריך לאכול. אני ממש זוכרת את זה כמו היום. בקיבוץ שכן בעין כרמל, היה גם מישהו ששכל בן, ואני לא יודעת מה היה הקשר שלו לאבא שלי, אבל אני זוכרת אותם מדברים ואומרים שצריך להמשיך להכיל את הצבא. ולכן למרות השבעה ולמרות הכל, אבא שלי ב4 בבוקר מתייצב במפעל ומוציא קונטיינרים לצבא. זאת אומרת, זה קשה להאמין היום, קשה לתפוס את זה, כשהיום הדבר הראשון שעושים כשנהרג מישהו, זה דוחפים להורה שלו מיקרופון, והוא צריך להתחיל לספר סיפורים. אבא שלי הלך לנון והוציא קונטיינרים לצבא. ואני חושבת שכשנגמרו ימי השבעה האלה, אז רבקה אגב גרה 2 בתים מאבא שלי. אז אנחנו כל הזמן ביחד. אנחנו
ורועי, ויוסי בצבא, אז צריך גם את רועי, לקחת מהבית תינוקות, להחזיר אותו, להשכיב אותו, להכיל אותו. אז יש איזושהי יחדותיות כזאת שמחזיקה אותנו כולם ביחד. ואבא שלי חוזר לנון ולשגרה, ולימים יש נסיעה שאני לא מוזמנת להשתתף בה, לבארי, לבית הקברות הארעי בבארי. יש תמונה של אבא שלי שרוע על מה שהיה קבר, או מה זה היה, עם השלט הזה מהעץ. ועוד דבר שהיה באותה שנה, זה היה סיור לאזור הקרבות, שאני זוכרת שאבא שלי ורבקה נסעו להשתתף בו. ואז בקיץ של אחרי אותו אוקטובר, כשמגיע הקיץ, אני נוסעת עם אבא שלי לאנגליה. מה הסיפור? יש לנו משפחה גדולה מהצד של אמי, שנמצאת באנגליה, שחיה באנגליה, ובנון מחליטים שלא יזיק לחנינה להתאוורר קצת. אז מה עושים? אז הוא ייסע עם יונה. ואכן זאת הייתה נסיעה נפלאה, והמשפחה שמה קיבלה אותנו בצורה יוצאת מן הכלל, וגם הם היו הרוסים ממוטקה, הם הכירו אותו טוב, הם היו באים לארץ כל שנה. ואנחנו עושים שם באמת איתם חופשה יוצאת מן הכלל, וביום שאנחנו חוזרים, בת מטוס, בעיתון דבר, מודעה על הלוויה של מוטקה. ככה אבא שלי מתוודע על הלוויה של הבן שלו. והלוויה באמת התקיימה כמה ימים אחרי שחזרנו. זאת הייתה לוויה של 3 החללים שנפלו מהקיבוץ, שזה היה יגאל, סיפרתי עליו, הבן של רחל רבנר, מוטקה, ושוקה, אותו שוקה מהכיתה של רבקה, שאימא שלו הייתה שכנה של אבא שלי. גם איש מקסים. ובעצם מתקיימת לוויה של 3 החבר'ה האלה ביחד, לוויה צבאית. ואני זוכרת שאחד הקניינים של נון, איש יהודי שחי בלונדון, שגם אירח אותנו באותה נסיעה, הגיע ללוויה. זה גם היה סיפור נורא מרגש, כי איך הם ידעו על הלוויה ואיך הם הצליחו להגיע מלונדון, אבל הם היו שם. אני זוכרת שאני רואה אותם בתוך הלוויה הזאת. זה קשה לתפוס היום את המראה הזה. יש את הסרט של בית השיטה, שרואים את הקומנדקרים מגיעים. נווה ים היה קיבוץ של 40 משפחות, אז 3 חללים על 40 משפחות, זה לא פחות קטסטרופלי מ-11 חללים על X משפחות שהיו בבית השיטה. וזה קשה לתאר את האסוניות, את הנוראיות, ואני זוכרת שהקומנדקרים הגיעו ליד חדר האוכל, והמשפחות מסודרות על יד, כל משפחה בעצם מאורגנת עם כל הקרובים והמשפחות ליד איפה שאמור לנחות הקומנדקר שלה, וכשמגיע הרכב עם הארון של מוטקה, אני זוכרת את אבא שלי כמובן נשכב על הארון, זה היה מראה שנחרט וקשה להכיל אותו, כי זה בעצם שיא הכאב, אבא ששוכב על ארון בנו. והדבר הבא שאני זוכרת זה שביום הכיפורים הראשון, אחרי מלחמת יום כיפור, הייתה מסורת בנווה ים ביום כיפור. יום כיפור זה היה יום של ים. אבא שלי תמיד היה אומר שזה הים הכי שקט בשנה. זה נכון, תמיד בספטמבר הים היה נרגע. והייתה מסורת, הרי לא היו צמים ולא היו דתיים ולא כלום, והיו הולכים לים ביום כיפור, כי ביום כיפור זה הים הכי שקט בשנה. ואבא שלי שגם אכל וגם על הים מתרחץ בים ביום כיפור,
ביום הכיפורים הראשון, אחרי המלחמה, כשאני מגיעה לחדר, אני רואה שחשוך, ואני שואלת מה קורה, והוא אומר לי שהוא צם. זה היה הלם. אבא שלי, שבשבילו האוכל זה היה הדבר הכי חשוב, כי הוא סבל רעב כבר לכל ימי הכיפורים שיהיו, הוא צם. זה היה לי מאוד קשה. אני זוכרת שזה היה, אני זוכרת שזה נמשך שנים בודדות, אולי 2-3, הוא צם ביום כיפור וחזר בו מהמנהג הזה, אבל אני חושבת שזה ביטא את השבר. הדבר השני שביטא את השבר, שכשהיו הבחירות הראשונות אחרי המלחמה, הוא לא הצביע. זאת הייתה המחאה שלו נגד גולדה ודיין, שהוא לא הלך להצביע. הכל היה כל כך מעודן וכל כך מרוסן וכל כך לא מתלהם כמו היום. זאת הייתה המחאה. אבל חוץ מזה, הוא חי, כמו שאמרתי, חיים מלאים. אחרי האסון הזה, הוא היה הולך עם רועי, עם הנכד. אחר כך רבקה הייתה בהיריון אחרי המלחמה, ונולד הבן השני, שקראו לו אילן. אילן בעצם היה השם השני של מוטקה, אבל פה צריך להגיד שהחבר'ה מהצבא הכירו אותו לא בתור מוטקה ולא בתור מרדכי. השם שלו בצבא היה אילן קיטאי. כי בצבא לוקחים את השם הראשון שמופיע בתעודת זהות, ואמרו לו אילן, אז הוא אמר אילן. והוא גם אימץ לעצמו את השם הזה בתקופת הצבא. אנחנו אף פעם לא קראנו לו אילן, גם לא בצבא. לכן כשעלתה שאלת השם, אז קראו לו אילן, והיה קל להשתמש בשם הזה, כי זה לא היה שם שהשתמשנו בו למוטקה. ואבא שלי היה עסוק מעל הראש עם שני הנכדים האלה, וזה מילא את עולמו, והוא באמת עם הכאב הנורא, ועם זה שהוא היה מדי פעם, ככה אני זוכרת את הבכי, שהיה בכי כזה, שבא משום מקום ונעלם לשום מקום, הוא חי. הוא לקח את הנכדים, והוא היה נוסע איתם לחיפה, והיה הולך איתם לגן חיות, והיה מושיב אותם במסעדה, ומלמד אותם לאכול סטייק וצ'יפס, הכל היה כזה, ובעיקר בים, הוא היה עושה איתם ארמונות בחול, ועושה איתם, הוא היה נורא משמעותי בחיי השניים האלה. וכשרבקה הייתה גזברית של הקיבוץ, אז לא תמיד ב4 היא הייתה שם כדי להוציא אותם מהבתי ילדים. לאן באים? באים לסבא. כשהם היו מספיק גדולים, אז רועי היה לוקח את אילן והיו באים לאבא שלי, וכשהם היו קטנים, אבא שלי היה הולך לקחת אותם. ואת אחר הצהריים, אני זוכרת אחר הצהריים היה אצלו בבית. זאת הייתה השגרה אחרי מלחמת יום כיפור. כל החיים היו אצלו בבית, עד ההשכבה. יש לי שאלה. את התמודדת עם השכול כבר בגיל צעיר, עם פטירת האמא. כשמוטקה נהרג, הרגשת שיש לך כבר ניסיון, או שזה הכל מההתחלה? לא יודעת מה זה ניסיון. אני חושבת שאין ניסיון בדברים האלה. זה כל פעם מכה בחשוב, וזה לא היה דומה. זה לא היה דומה מהרבה בחינות, כי המוות של אמא היה מוות מיוסר אחרי תקופה ארוכה של מחלה שהיא בעצם הלכה ודעכה אל מותה. ופה הפתאומיות הזאת, שאף אחד לא מתכונן אליה. ואני זוכרת את הימים עד שהודיעו. כל יום הייתה הדאגה הנוראה הזאת, הפחד הזה היו מסתכלים על הכניסה לקיבוץ, ליד חדר האוכל, הייתה הכניסה והחנייה, אז לא הייתה חנייה ליד כל בית. והיו מסתכלים לראות אם נכנס איזה רכב צבאי. והייתה דאגה איומה במשך ימים, כל הימים האלה. ואז מגיע איזה בום, והבום הזה הוא מכת מוות. אין שום ניסיון ושום דבר קודם לא יכול להכין אותך לבום הזה.
דווקא בגלל שזה היה בום אחרי בום, שנתיים אחרי, זה היה קשה מנשוא, זה היה משהו זאת הייתה מכה מה גם שמוטקה, אין מה לעשות, הוא היה אח בכור, הוא היה בן תוך 3 בנות. הוא היה מוצלח בדרכו. הוא היה, באותה תקופה גם, צריך להגיד, בתקופת הלימודים שלו, הוא בעצמו עבר איזו פריחה אישית. כשהוא חזר מהצבא, הוא חזר מלא מרץ, והוא הפך לדמות סופר מרכזית בקיבוץ. מצד אחד הוא למד בטכניון וגר אגב בחיפה, כי סטודנטים, קיבוצניקים אז היו נורא מפונקים, 20 דקות נסיעה בין נווה ים לחיפה, שכרו לו דירה בחיפה, הוא היה מגיע לסוף שבוע, ובסוף שבוע הזה שהוא היה בקיבוץ, הוא הפך את העולם, עשה ערבי תרבות, בנה מועדון לצעירים, שתל מגרש כדורגל, התחילו משחקי ליגה, לא משנה ליגה ד' או מה, אבל הוא אהב נורא כדורגל. הוא היה דמות סופר מרכזית, הוא פתאום גם מאדם שהיה נורא ביישן, עלה על הבמה. באירועים, בחתונות, בזה, הוא הופיע. ממתי הוא מופיע? הוא היה כל כך ביישן. וכשהוא נהרג, זה המכה מטורפת, לא רק לבית ולמשפחה, זה המכה לקיבוץ, זה גולת הכותרת נקטפה. ממש ככה, היה איזו מכה כזאת, וכי מה שהוא הצליח לעשות בשנתיים האלה, שהוא היה סטודנט, הייתה מהפכה בנווה ים, הייתה מהפכה. ומה שקורה אחרי שהוא נהרג, זה שרבקה מהר מאוד נכנסת לנעליו. היא נעשית גזברית של הקיבוץ, היא ראש ועדת תרבות, והיא באמת מניעה את כל העגלה הזאת בחזרה על הפסים שלה, ושומרת על הפריחה התרבותית לפחות. חלק של הגזברות זאת הייתה אז תנועה בקיבוץ, שהחבר'ה הצעירים לוקחים את המושכות לידיהם, ותאר לך בחורה בת 20 ומשהו, גזברית. זה לא היה מקובל אז. הגזבר שלפניה היה גזבר כל חייו, וכבר היה איש עם שיער שיבה, הברשה קראו לו, ושלהחליף את הברשה המיתולוגי, בחורה בת 20 ומשהו, זה היה דבר מאוד מאוד יוצא דופן. אבל כל השערים נפתחו בפניה, כל הבנקים, כל ההלוואות שהיא ביקשה התקבלו, זה הפך את הקיבוץ. התפקיד הזה שהיא מילאה, שינה דברים בקיבוץ. ובמובן הזה היא גם פרחה באיזשהו אופן. זאת אומרת, אחרי שמוטקה נהרג, וצריך להגיד, היא ומוטקה היו חברים אישיים, הם לא רק היו אח ואחות, היה ביניהם הבדל של 2. הייתה ביניהם חברות מאוד מאוד עמוקה. הם היו נוסעים יחד, וקונים יחד, ומבלים יחד, ומדברים על הדברים, ומתלבטים על הקשיים, ומשתפים אחד את השני. אני כן זוכרת דבר אחד, הייתה למוטקה חברה בשנה השנייה ללימודים, מהפקולטה, מהשנה שלו בלימודים. ורבקה בלשון המעטה לא מתה עליה. היא הייתה בחורה סופר חכמה, אבל כנראה לא מספיק יפה בעיניה, או אני לא יודעת מה. והיא קצת עשתה לו את המוות על זה, אבל הוא לא שם עליה. זאת אומרת, היה ביניהם יופי של דיבור. היא יכלה לקטר, והוא יכולה להגיד לה ככה, והקשרים שלו איתה היו מאוד עמוקים. ולימים היא גם שמרה איתנו על קשר הרבה שנים, אחרי המלחמה. היא התחתנה עם מנהל המפעל בקיבוץ מענית, אותה בחורה, שגם הוא היה מהנדס מזון, ונפטרה לפני, אני חושבת, משהו כמו 2 גם כן מאיזו מחלה. בשנים האלה, שרבקה היא אימא ל2 ילדים, גזברית של הקיבוץ, עומדת בראש ועדת תרבות, אני כבר מסיימת את התיכון, מסיימת את החטיבה, והולכת ללמוד באוניברסיטה, ואני זוכרת אותי באה אליה בתור הגזברית לקבל, אתה זוכר אז את המזומנים, היו באים במוצאי שבת לקבל אצל הגזבר. זוכרת שאני מתייצבת אצלה בתור של האנשים שבאו לקבל כסף מזומן מהגזבר.
וזה הקשר שלי איתה כגזברית במוצאי שבת. אני מאוד מאוד פעילה איתה בוועדת תרבות, בתקופה שאני עדיין בלימודים, בכפר גלים. אני עוד לא חברת קיבוץ, אני בסך הכל בתיכון וזה, אבל היא מגייסת אותי ואני מתגייסת, ואני מאוד מאוד פעילה איתה, ועוברת איתה את השמחות ואת האכזבות. היא מכינה איזה ערב, אנשים לא מגיעים, לא משתתפים, יש הרבה אכזבות, והיא גם כותבת על זה לאלון של הקיבוץ. אבל אנחנו מאוד מתקרבות באותה תקופה. היא איבדה את החבר הכי קרוב שלה, את מוטקה, אני איבדתי את האח הבכור שלי, ואנחנו מאוד מתקרבות, ושיא היחסים שלנו היה בשנת השירות. אנחנו בחטיבה, בדובנוב 10, -1, נכון? זה היה משהו כזה. והגזברים מתכנסים באחת הקומות העליונות, וארוחת צהריים אוכלים בפמפם. הגזבר מזמין את מי שנמצא מהקיבוץ בעיר לאכול איתו, אז יצא לנו לאכול לפחות פעם בשבוע ארוחת צהריים משותפת בפמפם, ובימי חמישי הייתי חוזרת איתה הביתה. וזה היה תקופה שמאוד התקרבנו, ונעשינו חברות למרות פער השנים שהיה לא קטן, 8 שנים. זאת אומרת, הייתה שיא היחסים בינינו באותה שנה, שנת החטיבה, ובתום אותה שנה אני בעצם מתחילה ללמוד בירושלים, וכאמור פעם בשבוע, במוצאי שבת, מתייצבת אצלה בתור למזומנים. בשנת 78, כשאני בשנה ראשונה ללימודים שלי, בירושלים, מרץ, אביב, הם נוסעים, רבקה ויוסי והילדים, נוסעים לטיול של שבת. יוסי היה חבר אגד, והיה עושה את הקו של חיפה נווה ים, והיה די פעיל בוועדת התרבות, לא ועדה, זה, אני לא זוכרת איך קראו לזה, חוג התרבות או חוג המשוטטים או משהו כזה של אגד, ומתוכנן טיול למערת הנטיפים, והם יוצאים לטיול הזה. אני באותה שבת לא הייתי בקיבוץ, נשארתי כנראה ללמוד או משהו. ואולי זה היה תקופת בחינות, אני כבר לא בדיוק זוכרת. ובאותה שבת מתרחש האסון שלימים קיבל את הכינוי אוטובוס הדמים. זה בעצם מכל האירועים, אירועי הטרור שהיו במדינה, נחשב עד היום לאירוע הגדול ביותר. 36 איש נרצחו, עשרות פצועים, וזה מתרחש בלב המדינה, מה שאז קראו צומת הקאנטרי קלאב, היום צומת גלילות, כשבעצם קבוצה של טרוריסטים מגיעה מלבנון בסירות גומי ונוחתת בחוף מעגן מיכאל, והולכת ברגל, היו 11 חבר'ה, הולכת ברגל אל הכביש, ועוצרת את אותו אוטובוס שחוזר מהטיול במערת הנטיפים, משתלטת עליו, וכל השאר כתוב, אפשר לקרוא על האירוע הזה. זה נגמר בנסיעה מטורפת אל חזרה לכיוון צומת גלילות, שם כוחות הביטחון עושים מאמץ להשתלט עליהם, וחלק מהמחבלים בעצם נהרגים בשטח, חלקם נתפסו, והאוטובוס בעצם נשרף. רבקה והילדים לא הצליחו לצאת ממנו. יוסי נפצע, הצליח לחלץ את עצמו כשרגל אחת בעצם כבר חצי קטועה ורגל שנייה מרוטשת, הצליח לחלץ את עצמו מחוץ לאוטובוס ופונה
ולימים עבר קטיעה של שתי הרגליים. הם נשארו באוטובוס ובעצם היו בין ה-36 קורבנות. אחת מה-36 הייתה צלמת, לא ישראלית, שצילמה באזור מעגן מיכאל. גייל רובין קראו לה. והיא הייתה אחת הנהרגות באירוע הנורא הזה. אני, כאמור, אין טלפונים, בטח לא פלאפונים, לא טלוויזיה, יש לכל היותר רדיו. אני בלימודים שלי ואני לא שומעת ולא יודעת מכלום. מה ידעו בנווה ים באותה שבת? לא ידעו הרבה. לא זיהו אותם לא ידעו הרבה, רק ידעו שיוסי הגיע לאיכילוב. ביום ראשון, כשהתחילו הלימודים, בצהריים היו מתחילים הלימודים, אני זוכרת היינו, זה היה בהר הצופים, היה שם בניין שקראו לו בניין האולמות. בקומת המרתף שלו היה קפיטריה וטלפונים ציבוריים וכן הלאה, ומשהו מוליך אותי לטלפון הציבורי, משהו לא ברור, היה איזו אווירה לא טובה, ידעו שקרה משהו, אני לא ידעתי מכלום. ואני מתקשרת לנון. אבא שלי יש לו משרד, יש לו טלפון, בקיבוץ אין דבר כזה. אני מתקשרת, אני מבקשת את חנינה. ואז אומרים לי, מי זאת יונה? רק רגע. ומעבירים את השיחה למזכירות של הקיבוץ. ואני מקבלת שוב איזו ידיעה מאוד, אני זוכרת מזכיר הקיבוץ, רפי רבנר, אומר לי משהו כזה, יוסי פצוע, את רבקה והילדים לא מוצאים בינתיים. זה מה שנחרט לי, אולי הוא לא אמר את זה, אבל זה מה שאני זוכרת. והוא שואל אותי אם לבוא לקחת אותי, או שאני אגיע בכוחות עצמי. נווה ים, הר הצופים. לא זוכרת מה אמרתי לו, אבל כנראה שהשתמע ממה שאמרתי לו שאני אגיע בעצמי. ואני חוזרת לאולם, ואחד הסטודנטים שלמדתי איתו אז, והוא גם חיזר אחריי מאוד, הוא כנראה, או שהוא כבר ידע, או שהוא חיכה לדבר הזה, אבל הוא בעצם מחכה לי, ויוצא איתי, ונוסע איתי לנווה ים. וכזכור היה עוצר בכל מרכז המדינה, כיוון שחלק מהמחבלים לא ידעו כמה מחבלים יש ולא ידעו מה קורה, ובעצם אנחנו נוסעים בדרכים לא דרכים, במוניות שירות, אני כבר לא זוכרת, אבל אני זוכרת שאנחנו מגיעים בשעות הערב, כבר היה ערב, לתחנה מרכזית של חיפה. התחנה הייתה די שוממת, וזה היה מין תחנת הבית, היה שם מקום שבו עמד קו 122 לנווה ים, ואני בטוחה שכשאנחנו ירדנו, כל מי שהיה שם, היו מעט אנשים, אני בטוחה שכולם מזהים אותי ויודעים מי אני, ויודעים שהם יודעים משהו שאני עוד מעט אדע עליו. זאת התחושה שהייתה. אנחנו עולים לאוטובוס, אנחנו מגיעים לנווה ים, קראו לו עוזי לבחור הזה. אנחנו הולכים באותו שביל, שאז הלכנו, לאותו בית, לבית של אבא שלי, אותו המראה. אור, הכל מואר, מלא אנשים, ואני נכנסת, ובעצם לא יודעת מה קרה. מי? כמה? כולם? אחד? היא? הם? זה היה שוק נוראי. ושוב לקונה שחורה והיעלמות של כל הזיכרון הזה. דבר אחד בטוח, אף אחד לא אמר לי. אני לא זוכרת מישהו שאומר לי מה קרה. אני מבינה את זה לבד. אבל המחזה היה
אותו דבר. רק רבקה הייתה חסרה שמה. כי כשמוטקה נהרג, אני זוכרת אותה עם רועי. זה היה מרץ, היה יום לא היה גשם, אבל הייתה רוח נוראית, אני ממש זוכרת את זה. כל האשלים מכסים את המדרכות, ושחור, הקיבוץ לא היה מואר מאיזושהי סיבה, אני לא יודעת, שלא עבדה תאורת חוץ או משהו. וירד מסך. התחילו חיים חדשים. זה בעצם פעם שלישית. פעם שלישית כפול 3. אני סטודנטית באותה תקופה, ואני זוכרת שגם פה עוד אין לוויה, כי עוד לא זיהו. עוברים איזה כמה ימים עד שהייתה לוויה. ובינתיים מגיעים החבר'ה מהחטיבה באים, ואתה בא, וליאורה בא, ובאים החבר'ה מכפר גלים, מהתיכון שלי. ובאים החבר'ה שלי מהאוניברסיטה. והמשפחה מגיעה, ומלא אנשים כל הזמן, אני זוכרת, באו חבר'ה מכרם מהר"ל, מהבית ספר היסודי שלמדתי בו. מכפר גלים. זה ימים כאלה, אז היה לי מן מה שקראו אז דירת רווקים בקיבוץ, זה היה דירת חדר כזאת, שהיה חדר שהיה בו הכל ומרפסת. ואני זוכרת אותי בדירת רווקים הזאת, שכולם באים אליי. זאת אומרת, אני כן זוכרת את זה, אני גם זוכרת את הדירה של אבא שלי, שאני שמה וכל המשפחה וכל הקיבוץ וזה, אבל אני כן זוכרת את הזמנים שאני בדירה הקטנטנה הזאת קראו לזה סיביר בנווה ים, זה היה מין אזורים שגרו בהם החיילים והסטודנטים וכל אלה שהיו בעצם סינגלס. זה היה כאילו משהו בלתי נתפס, משהו שהדעת לא קולטת, והוא גם לא מוחשי מאוד, כי עוד אין לוויה, כי עוד אין... ויש את הידיעה שיוסי פצוע ושהוא מאושפז, ואני עוד לא מבקרת אותו בשלב הזה. ופה באמת התחילו חיים חדשים. התחילו חיים אחרים. וזה אין ספק שזה צבע את כל החיים שלי בהמשך, זה וכל מה שקדם לזה כמובן. וגם העניק לי, צריך להגיד, את החברות שלנו, את החברות עם ליאורה. זה בעצם נולד אז, בתקופה הזאת. את בעצם נהפך לטפל באבא, זאת שמטפלת בו. זה לא מדויק, כי אבא שלי, כמו שאמרתי קודם, הוא באיזשהו אופן שקשה להבין או לקלוט, אין ספק זאת הייתה מכת מוות, אבל הוא לא מת מזה. אני הייתי, לא זאת שמטפלת בו, אבל אני הייתי איך להגיד את זה? אני הייתי האור של חייו, הסיבה לחיות. הסיבה לחיות, כן. אין ספק. והוא באמת, צריך להגיד עליו שכשנה לפני שזה קרה, הוא הכיר את מי שלימים הייתה אשתו השנייה, את נתקה, מקיבוץ נחשולים. ואני זוכרת שהוא תמיד היה אומר לי ולרבקה, שני קיבוצים שכנים, לה יש שם משפחה גדולה.
3 ילדים, 10 נכדים, והוא, נווה ים, רצועת חוף הכי יפה בארץ, מחברת את שני הקיבוצים, והוא תמיד אמר, אם היא תרצה לחיות איתי, היא תצטרך לעבור לנווה ים. אני מפה יוצא רק למקום אחד. וכשהוא אמר מקום אחד, הוא התכוון בדיוק לבית הקברות של נווה ים. זאת אומרת, הוא לא התכוון לעזוב את נווה ים. כשזה קרה, הם היו כבר ביחד, והיה ברור שהוא בנווה ים לא יכול להישאר. ובעצם אז הוא עובר לנחשולים, ופותח בסוג של חיים שניים, שהיו חיים מאוד טובים. וזאת הייתה זוגיות טובה, זאת הייתה משפחתיות נהדרת. המשפחה של נתקה בנחשולים, הבנות שלה, הבן שלה, קיבלו אותו בצורה יוצאת מן הכלל, הנכדים, הוא היה הסבא שלהם. אהבו אותו נורא. הוא המשיך לעבוד בנון, הוא המשיך לנסוע, היה לו אוטו. הדבר היחידי שהוא קיבל ולקח יותר נכון, כי הוא יכול לקבל הרבה אם הוא היה רוצה, אבל הדבר היחידי שהוא לקח ממשרד הביטחון, בתור אב שקול, זה את האוטו, היה לו ווקסול כזאת, אני לא יודעת למה דווקא את האוטו הזה הוא בחר, אבל עם הווקסול הצהובה הזאת הוא היה נוסע לנון כל יום. וגם מרים הרי נשארה עוד בנווה ים, אז היה לו אוטו להיות כל יום בנווה ים, גם במפעל וגם לבקר, להיות אצל מרים, וגם לימים נולדה יערה, בת של מרים, אז הוא היה סבא שלה, סבא מאוד פעיל, היה לוקח אותה, נוסע איתה, מטייל איתה, וכן הלאה. אז הוא שמר על הקו נווה ים נחשולים, הוא לא איבד את הקו הזה. אבל החיים עברו לנחשולים. הוא היה מאוד אהוב שם בנחשולים, אבל לקח לו שנים עד שהוא באמת באמת נטמע שם. הוא לא הכיר את האנשים בשמות, הוא ידע כל אחד מי זה, אבל הוא לא ידע את השמות. זוכרת שהיינו הולכים לחדר האוכל ביום שישי בערב, ומישהו היה הולך לפניו, וחנינה, מה שלומך וזה, והוא היה ככה מחליף איתו בידידות, מילים וזה. אחר כך אלי היה שואל אותו, מי זה היה? השהיד יודע. הוא לא ידע, הוא לא הכיר את השמות של האנשים. שנים. זה לקח לו שנים להיטמע שם. כי ההחלפה של הקיבוץ, נווה ים בנחשולים, קרתה בנסיבות כל כך טראומטיות, שהוא לא באמת הפך להיות איש נחשולים. הוא המשיך בתוך תוכו להיות איש נווה ים, הוא גם נקבר בנווה ים. וזה היה ברור שהוא יחזור למקום שהוא רצה לחזור אליו, לנווה ים, ליד מוטקה, הוא קבור. את החלטת שאת נלחמת על זה שיקבלו אותך ללימודי רפואה. היה לזה השפעה? אני לא יודעת, על העניין של הקבלה לבית ספר לרפואה, אני חושבת שהחלום על להיות רופאה, נגיד את זה ככה, הוא הרבה יותר מוקדם. כן או לא קשור למחלה של אמא שלי, אני לא יודעת, אבל אני כן זוכרת דבר אחד נורא אידיוטי, אבל חייבים לספר אותו, שכאשר הדבר הזה קרה, הייתי בירושלים, באוניברסיטה העברית. ואני, היה ברור לי שאני את ירושלים חייבת לעזוב. אין לי מה להישאר שם, אין לי מה לחפש שם. זה נראה לי רחוק מדי. ואז באותה שנה בעצם החבר'ה מהחטיבה הלכו לצבא. אז ליאורה הלכה לנחל. ואני רק רציתי להיות קרובה. למה קרובה? קרובה יותר הביתה, קרובה לליאורה, קרובה לעניינים, ולכן היה לי חשוב להתקבל לתל אביב. לא חשוב מה, רפואה, שיהיה רפואה, העיקר שאני אצא מירושלים. לא רציתי להישאר בירושלים. וכך היה. אני זוכרת את שיחת הטלפון מי שהייתה לימים מזכירת הסטודנטים המיתולוגית, שמתקשרת ומודיעה לי שהתקבלתי.
התקבלתי, אני לא בטוחה שקלטתי שהתקבלתי לרפואה. אני התקבלתי לתל אביב מבחינתי. זאת אומרת, אני זוכרת את הצורך הזה להיות בתל אביב, ובאמת אז, באותו קיץ, כשהיא מודיעה לי שהתקבלתי לרפואה, לצורך העניין, בתל אביב, אז מתחילים החיים בתל אביב. זאת אומרת, אתה בתל אביב, אתה בחטיבה באותה תקופה, ליאורה בנחל, אבל ברור שאין לה מה לחפש שם במסלול שהיא הלכה אליו, אז היא מתייצבת יום אחד, היא לימים סיפרה לי שערה לסידר את זה. מתייצבת אצל יורם תהרלב במערכת ומודיעה לו שממחר היא המזכירה שלו, כי קרה לנו מה שקרה לנו, והיא צריכה להיות איתי בתל אביב. וכך היה. אז היא מתקבלת להיות המזכירה של במחנה נחל, זה הצבא שלה. אנחנו שוכרות שם את הדירה הזאת בשמעון התרסי, ואני מתחילה את הלימודים, והיא הולכת למערכת כל יום, ואנחנו מתחילים חיים כאלה של... לימים היא מסיימת את הצבא, והיא לומדת בסמינר, ואנחנו חיים בתל אביב. ודבר אחד צריך להגיד על התקופה הזאת, שאני מתחילה אותה בעצם במקום חדש, אוניברסיטת תל אביב, אנשים חדשים, אף אחד לא יודע מה קרה לי. אני בארון. לא היה מקובל לדבר על זה, לא היה מקובל לספר. אני בארון. כלומר, אני בתקופה קצרה, אחרי שעברתי כזה אסון, צריכה לנהל חיים מלאים, ללמוד, לעשות בחינות, לעשות כל מה שצריך. וזה לא קל. ואין בעצם, בעולם שבו אני חיה, שזה באוניברסיטה, זה לא ידוע. זה לא ידוע. ואגב, שנים רבות, עשרות שנים, הסיפור הזה שאני מספרת פה היום, לא ידוע לאנשים שלמדו איתי, שעבדו איתי, שעובדים איתי. אני זוכרת שאבא שלי נפטר, שנת 2000. והוא היה בן 84, ויש לוויה בנווה ים, ובאים אנשים שעובדים איתי בבית חולים, שנים כבר. אני בבית חולים, אני התחלתי לעבוד בבית חולים מאיר בינואר, 1 לינואר 86. אז כבר עברו אלו שנים מאז שאבא שלי נפטר. אנשים באים לבית הקברות הקטן הזה של הקיבוץ, ורואים את השמות על המצבות. ואני זוכרת את אבישי, שהיום הוא ראש האיגוד שלנו, האיגוד לרפואה פנימית, שעבד איתי. אומר, אבא של יונה היה צריך למות כדי שאני אדע את כל הסיפור שלה, כשהוא ראה את כל מה שהוא ראה בבית הקברות. זה המשמעות של להיות בארון, כן? שזה לא היה מסופר ולא היה ידוע, ועד היום באיזשהו אופן זה ידוע לא להרבה אנשים שמכירים אותי. אף פעם לא היה מקום לספר את זה, או להגיד את זה, או לשתף את זה. זה לא היה את הנישה שהתאימה לדבר הזה. לא בחיים המקצועיים שלי, ולא בכלל. החברים בוודאי יודעים, אבל בחיים המקצועיים שלי, בבית חולים, שאני בעצם, זה הבית השני שלי, אם אני שמה מ-86, אז זה עוד מעט 40 שנה. אני חושבת שבשנים האחרונות זה השתנה, כי בשנים האחרונות גם נעשיתי יותר פעילה בתחום של כתיבה לעיתון. אני מדי פעם כותבת לעיתון הארץ. סביב כל מה שקורה, סביב
ההתנגדות שלי למה שקורה. ואז בעצם אני משמיעה קול שהוא קול מאוד אחר של משפחת השכול. קול של לסיים את הכיבוש, וקול של עוולות הכיבוש, וקול שאומר את הדברים האלה. וההקשר של היותי ממשפחת השכול בעצם מובא לידי ביטוי במה שאני כותבת, וככה אולי דברים קצת יצאו מהארון. אבל בגדול אני חושבת שגם המפגש הזה היום, וגם הרעיון הזה, וגם הסיפור הזה, זה חלק מהיציאה מהארון. מתי התחלת להשתלב בפעילות של שימור המורשת של חטיבה 600? מה שזכור לי זה שכל זמן שאבא שלי היה בחיים, אז כל מה שהיה קשור לשכול לצורך העניין, היה הטריטוריה שלו. הוא היה מקבל את הזימונים לימי הזיכרון, להזכרות, לימים האלה והאלה. יש בלטרון פעם בשנה, יש פעם בשנה בסוכות היה כנס של החטיבה. אני לא הייתי כל כך שותפה לדברים האלה. אני חושבת שאחרי שהוא נפטר, בעצם הוא העביר לי את הדגל, אם אפשר להגיד, את המקל, והתחלתי להשתתף במקומו, אפשר לומר, באירועי ההנצחה האלה. יותר מכל, מה שחיבר אותי מאוד חזק לחטיבה, היה האירוע שקרה למי שהיה חבר מאוד טוב של מוטקה, זה דוד אלמקייס מעתלית, שאיבד את בנו בהר דוב. בנו היה בצנחנים, בגולני, סליחה. והוא נפל באיזושהי פעילות מבצעית כשהוא עלה על מוקש שמה, הוא עצמו, דוד, היה מאוד מאוד קשור למוטקה, ובכל ימי הזיכרון הוא היה מופיע, תמיד עם הזר של החטיבה. הוא לא פספס אף יום זיכרון אחד. אני לא אשכח שפעם אחת ביום הזיכרון הוא לא היה. אבל שמתי לב שעומד בחור צעיר במדים, אחר כך הבנתי שאלה מדי הפנימיה הצבאית. זה היה בן שלו, שרון, עם הזר, והוא אמר לי שאבא יושב שבעה, ולכן הוא לא בא, והוא בא במקומו. שבעה על מי? על אבא שלו. אז כמובן שבסיום ההזכרה ניגשנו לעתלית להשתתף בשבעה. כך אני הכרתי את אותו שרון שלימים נפל, וכשהדבר הזה קרה, אז פגשתי את כל החבר'ה של החטיבה, אצלו, אצל אלמקיס. ואנחנו קראנו לו אלמקיס, למרות שמבטאים את זה אלמקייס, אבל זה היה הביטוי הפולני, ככה מוטקה קרא לו. והתחלתי לפגוש את האנשים של החטיבה, שבעצם רק את השמות שלהם ידעתי. הם היו באים להשתתף בכל האירועים שהיו קשורים לשרון. ובאמת הקפדתי לבוא מאז להזכרות בלטרון, ואני לא מדברת על ההזכרה הגדולה של חללי השריון, אני מדברת על ההזכרה של חטיבה 600 שמתקיימת ליד האנדרטה ביער לטרון. ולימים הם גם ניתבו את הימים האלה של ההזכרה, שלא רק עושים הזכרה, אלא גם מקדישים איזשהו דיון לאחר ההזכרה לנושא, ולימים הנושא של הפוסט-טראומה מאוד מאוד תפס מקום בדיבור של החטיבה. ואני התחלתי להשתתף לאט לאט גם בתכנים האלה שעלו בדיונים של החטיבה. ולקחתי בהם חלק, בין אם באירועים עצמם ובין אם מאחורי הקלעים. כתבתי על זה מאמרים, השתתפתי בפעילויות, השתתפתי בדיונים. הנושא הזה של הפוסט-טראומה של יום כיפור הוא אחד הנושאים שמאוד מאוד קרובים לליבי, והסתכלתי היום לקראת הפגישה שלנו על מאמרים ששלחתי לעיתון הארץ, והמאמר שעסק בנושא של
השכחת הפוסט-טראומה או התעלמות ממנה של אנשי יום כיפור, אני חושבת שהוא כבר בין מעל 10 שנים. אז הנושא הזה מעסיק אותי בשנים האחרונות, וככה התחברתי. הדבר האחרון שתרמתי במרכאות לחטיבה, זה היה את העניין של הקראת השמות בהזכרה השנתית. מה שהיה מקובל זה שבחטיבה הזאת, החטיבה הזאת איבדה 119 חבר'ה. זה מספר מחריד. ולהקריא 119 שמות, שחלקם לא קל להגיד אותו, זה לא דבר של מה בכך, לעשות את זה נכון ולא לאבד אף שם ולהגיד נכון את השמות. ותמיד היה איזושהי תקלה כל השנים, או ששכחו שם, או שאמרו את השמות לא נכון, או כל מיני כאלה דברים, זה נורא חרה לי. אז אני בתור חניכתו של יהודה שרת, שלימד אותנו לא רק לשיר, אלא גם לקרוא, ודיקציה, זה היה דבר מאוד חשוב אצלו, אמרתי, אני אקח על עצמי תפקיד הכרת השמות, ובאמת ימי הקורונה זימנו לנו אפשרות להקליט את זה, ועשינו את זה, אני זוכרת את ההקלטה של השמות בבית של יוני נוקד, אחד מהחבר'ה של החטיבה, שהבן שלו יש לו איזה אולפן כזה אישי בבית, ובאמת, ואשתו של יוני, צריך להגיד, עשתה עבודה יוצאת מן הכלל בכל השמות, שם, היא בררה איך נכון להגות אותו, ונקדה לי את זה, ודיברה עם המשפחות איפה שלא היה ברור איך נכון להגיד את זה, וממש עברתי איתה שם, והקראנו את השמות, והקלטנו את זה נכון. אף שם לא חסר, וכל שם נהגה כמו שצריך. וזו התרומה הצנועה שלי לטקס של החטיבה, שמשתמשים בהקלטה הזאת שנה אחרי שנה בזהו. היה לי עוד חיבור לחטיבה, שהוא, עליו אני לא יכולה להרחיב, מטעמי סודיות רפואית, אבל באחד מימי העצמאות, אני ממש זוכרת, זה היה רגע לפני טקס המשואות, קיבלתי טלפון מאחד החבר'ה של החטיבה, שדיבר איתי על המח"ט שלהם. שככה וככה, יש בעיה רפואית כזאת וכזאת, ונחלצתי לאיזה מבצע הירואי שעשינו אז בתחום הקרדיולוגיה עבור המח"ט, ונשארתי איתו מחוברת עד ממש, הוא נפטר לפני כמה חודשים, טוביה רביב. וזה גם היה חיבור נורא חזק, כי אני יודעת מי הוא, והוא יודע מי אני. ואנחנו לא חברים, ואנחנו נעשינו מאוד קשורים. ולשמחתי הצלחתי גם לעזור לו, אני חושבת שבשנים האחרונות הענקנו לו כמה שנים מאוד טובות, למרות שהוא היה איש מאוד לא בריא. והייתה בינינו הערכה הדדית גדולה, והוא היה תמיד מדווח לי וכותב לי שהוא מרגיש נהדר, והוא נוסע לפה, והוא נוסע לשם, והוא ככה וככה, ורק מודה לי שהכל בזכותי. זה לא הכל בזכותי כמובן, אבל זה חיבור שהחבר'ה מהחטיבה, אני לא חושבת שיודעים אותו. כי זה היה משהו ככה מאוד ביני ובינו, ומי שחיבר בינינו ידע על זה. אני חושב שאחד הדברים החשובים בפרויקט הזה של דור כיפור, זה שדוד אריאב בעצם עשה פרויקט של רעיונות מחטיבת 600. ואני חושב שהשיא היה מג"ד יהודה גלר, שלקח הרבה זמן לשכנע אותו להתראיין, כמה חודשים לפני שהוא נפטר. ודבר שני, זה הספר שנחצ'י כתב, השעות. ובאמת, חטיבה שסבלה, אי אפשר לתאר. הסיפור שלה נחשף לציבור. וזה, אני אומר, הפרויקט הזה רץ, כי אנחנו, הצוות, מבינים כמה זה חשוב
להשאיר משהו. אין ספק שמה שאתם עשיתם לחטיבה 600, אף אחד לא הצליח לעשות, ואני חושבת שזאת באמת הייתה חטיבה שסבלה מאיזה אנונימיות, שלא לא לומר נשכחות, שמאוד הכאיבה לאנשי החטיבה. בעיקר שהחטיבה הזאת ידעה מעשים ואירועים שהיו מהקשים שהיו במלחמה. אני חושבת שהרעיון עם יהודה גלר היה בשבילי שני הדברים שהזכרת, גם הספר של נחצ'ה, שאגב הביא לי אותו לבית חולים עם הקדשה. הוא ואשתו, אני ממש זוכרת איך הם נכנסים, ספר כזה של 2,000 עמודים, ונותנים לי את הספר בבית החולים, וגם הרעיון עם יהודה גלר. הדבר הראשון שאני עשיתי עם שני הדברים האלה, עם הספר ועם הרעיון, זה הרצתי את הרעיון, ובספר טסתי אל העמוד שמדבר על ה-20 באוקטובר, על היום שמוטקה נהרג. שנים, היה איזה דיבורים כאלה היו כזה מעל הראש שלי, אני לא באמת נכנסתי לזה. אבל היה איזה דיבור שהחבר'ה בטנק שלו, שבעצם היה ברור שהוא חטף טיל לצריח, טיל שחתך אותו לשניים. הגוף שלו נמצא בשני חלקים נפרדים. על זה לא היה ויכוח. ויכוח היה אם הטיל הזה הוא מכוחותינו או לא. אנשי טנק שלו, שיורם דורי היה התותחן, היו בטוחים או בטוחים עד היום אפשר לומר, שמדובר באש כוחותינו. לעומת אחרים שחשבו שמדובר בטיל מצרי. כשנודע לי המחלוקת הזאת שקיימת, הייתה איזו תקופה שזה נורא חרה לי, ונורא רציתי לברר את זה ולדעת את זה. וניסיתי בכל מיני אמצעים לשאול ולהתעניין, ואני זוכרת, אני מוצאת את עצמי יום אחד במשרד עורכי דין בתל אביב, שבעליו היה אחד מאנשי המחקר בחטיבת ההיסטוריה של צה"ל. ואני מסבירה לו את הדילמה שלי, אני אומרת לו, תשמע, זה מה שהייתי רוצה לדעת, איך אתה יכול לעזור לי. והוא מסביר לי כמה זה מורכב לעזור לי, אבל הוא יכול. אבל הוא מזהיר אותי מפני דבר אחד, הוא אומר לי, תראי, את הופכת להיות שבויה של המחקר הזה עכשיו. כלומר, את רוצה שאני אחקור לך את זה, אני אחקור לך את זה. אבל עד שלא יהיו הממצאים, אז את שבויה של המחקר. ואני זוכרת את עצמי יוצאת מהמשרד שלו, ואומרת לעצמי שאני עוזבת את זה. אין לי עניין להיות שבויה של הדבר הזה. ומי יודע כמה שנים זה ייקח. וכן ולא, ולמה זה בכלל חשוב. ולמה זה בכלל חשוב. ואני עוזבת את זה. בתקופה הזאת, של השאלה הזאת, אש כוחותינו, לא אש כוחותינו, אין לי כל כך את מי לשאול, וכשמגיעים שני הדוקומנטים האלה, הספר של נחצ'ה והרעיון עם יהודה גלר, אני מבינה את מה שאני מבינה מהאמור שם. ובזה אני סוגרת לעצמי את העניין. ואנשי הטנק מבינים את מה שהם מבינים, וככה את זה הם שומרים לעצמם, וככה הם חיים עם הידיעה שזה היה מאש כוחותינו, ואני מבינה את מה שאני מבינה. שני הדברים האלה מבחינתי היו מכוננים, זה סגר סיפור. אני אגב גם דיברתי על זה עם נחצ'ה, ביום שבו חולקו הספרים לראשונה בלטרון, באחד מהאירועים, וגם אחר כך אחרי שהוא נתן לי את הספר, והצהבתי לי את הזה, ונתתי לך עותק מהספר, כי היו לי שניים, ומבחינתי סגרתי את העניין הזה. הרבה לפני זה, הייתה הפגישה שלי עם יהודה גלר. זה גם סיפור. יהודה גלר, אני זוכרת את הביקור שלו בנווה ים אחרי המלחמה. כשהוא התחיל לבקר את המשפחות, הוא הגיע גם לנווה ים. הוא הביא מין, אני לא יודעת איך לקרוא לזה, מין, כמו מין מוצג כזה מסרוכית, שהיה בו משהו לזכר מוטקה, שכנראה חילקו לכל החללים, למשפחות, והוא בא וישב
אצלנו עם אבא שלי, ואני הייתי נוכחת, אני חושבת שגם רבקה הייתה, ודיבר. אני זוכרת שמאוד מאוד התרשמתי מהאיש הזה. לא ידעתי אז בדיוק מי הוא ומה הוא ומה חלקו בכוח, רק לימים הבנתי את זה. וזה הוא עשה כאחד מהביקורים שהוא עשה אצל כל שאר המשפחות. רק לימים, כשחשבתי על הביקור הזה, הבנתי כמה זה היה בטח לא פשוט בשבילו. אבל הדבר היותר מיוחד קרה, שאחרי שהתברר ליהודה, הדילמה שאני שרויה בה, עם מוטקה, בשבילהם אילן, נהרג מאש כוחותינו, לא נהרג מאש כוחותינו, הוא עשה את הדבר הבא. הוא הזמין אותי ואת אלי לארוחת צהריים, אצלו בקיבוץ, בגבעת חיים. ויחד איתנו היו גם עובד מעוז, שהיה המח"ט של החטיבה השנייה, של 407. יהודה היה 410. מג"ד, סליחה, כן, סליחה. יחי ההבדל הקטן. והיה עובד מעוז, אני זוכרת שהוא היה עם בת הזוג שלו, ואנחנו, ואני לא זוכרת אם אלמקיס היה כן או לא, כי זה היה בשבת, ואלמקיס הוא שומר שבת, ואני לא זוכרת אם הוא גם היה כן או לא. בכל אופן, התארחנו אצל יהודה גלר בקיבוץ, לארוחת צהריים שהייתה אצלו בבית, וזה היה הנושא, זה היה הדיבור. היה לו כנראה נורא חשוב לפגוש אותי ולהגיד לי את זה, ולדבר איתי את זה. וזה מה שהיה בפגישה הזאת. זה היה אירוע נורא מרגש. וחשבתי לעצמי, אחרי כל השנים האלה, עברו שנים במלחמה, ויהודה עם כל מה שהוא סחב, ועם כל מה שקרה במיסורי, מוטקה נהרג יום לפני זה. מוצא לנכון להקדיש שבת כזאת לאירוח שלנו ולדבר על הדברים. ובסוף המפגש הזה, כשעמדנו לצאת, הוא אומר לי, יונה, אני רוצה לתת לך משהו. הוא לוקח אותי לארון הספרייה של דיסקים, הייתה לו, היה איש מאוד רחב אופקים, ובין השאר מוזיקה, שכנראה הייתה חלק מעולמו, והוא מוציא דיסק של קטלין פרייר, שהיא זמרת אלט, אולי הזמרת אלט, ודיסק שלו, מהספרייה שלו, והוא רוצה לתת לי אותו. והוא מזכיר לי שהוא יודע וזוכר שאימא שלי הייתה אלט, ושהוא שמע את הקול שלה, וזה הוא רוצה לתת לי, את קטלין פרייר בגלל זה. וזה דיסק ששמור איתי עד היום. אגב, היה לי את הדיסק של קטלין פרייר בבית. כמובן שהיה לי אותו עוד קודם. אבל את הדיסק הזה שיהודה נתן לי כאיזה מחווה לאיזה ברית שיש בינינו, וגם הקול שמחבר בינינו, והאלט הזה הנדיר. אחרי זה עקבתי אחרי כל דבר שהוא עשה, והנה בא הרעיון הזה. וברעיון הזה אני זוכרת אותי, מריצה אותו, זה היה רעיון של כמה שעות, מריצה אותו אל ה-20 באוקטובר. ויהודה מספר מה קרה ב-20 באוקטובר. בשבילי זה סגר. זה סגר את הפינה הזאת של ה-20 לאוקטובר, והרגיע משהו, ומאז אני לא עסוקה בזה יותר. יש בשיא תקופת הקורונה. ראינו אותך, לא יודע לאיזה ערוץ, כמנהלת מחלקה פנימית במאיר על הקורונה. ואמרת, אין לנו ברירה, נתמודד עם זה, כמו שהטנקיסטים התמודדו ביום כיפור. זאת אומרת, יש לך איזו הזדהות עם הטנקיסטים, עם דרך הסיפור של האח שלך, שזה יושב לך פה כאיזשהו עמק מידה לחיים. זה נכון. אני חושבת שמה שקרה ביום כיפור
בעצם הנוראות הזאת, הפתאומיות הזאת, המפלצתיות של מה שיכול היה לקרות לולי ההתגייסות של הטנקיסטים ושל האחרים, הייתה כזאת שרק לימים הבנתי אותה כאדם בוגר, כן? שאילו לא המחויבות הזאת, הרי מוטקה היה דוגמה לזה, הוא לא ישב לרגע, טנק של ההוא זה, טנק מקולקל, הוא עובר לטנק אחר, אז זה, הוא עובר לחטיבה הזאת, הוא עובר, סליחה, לגדוד, אני כל פעם מבלבלת בין גדוד לחטיבה, הוא עובר מ-407 ל-410, הוא לא זז, הוא לא נח לרגע. ואני, כאחות הצעירה שלו, וכמי שזוכרת אותו, מוטקה היה רחוק מלהיות איזה גיבור ישראל, או איזה אחד, איזה איש צבא, או איש לוחם, או זה... מוטקה, מה שהניע אותו, זה תחושת האחריות. וזה היה לו מלידה לפי דעתי, מהחלב, מהבית, האחריות. והוא הרגיש אחריות. וזה מה שהניע אותו. ויורם לימים, אחרי נקרא לזה, הדיבור הראשון שהיה בינינו ברוח זאת של לאן הוא רץ, הקיבוצניק הזה, הוא פשוט הפך את הדברים, והוא כל שנה, בטח פעם בשנה, אם לא פעמיים בשנה, כותב ומזכיר את הקיבוצניק מנווה ים, את מוטקה. וזה נורא תמיד נוגע לליבי, כי באיזשהו מקום הוא נותן את המקום, והוא יורם, הוא איש תקשורת, והוא איש שכותב ומתראיין, והוא מדבר עליו, וזה עוד אזכור. מה שקרה עם הקורונה, זה בעצם היינו באיזו סיטואציה דומה. פתאום נפל משהו שאף אחד לא הכיר, שאף אחד לא ידע. איזה וירוס עלום שלא ידענו, וצריך היה להתארגן מהר מאוד לאיזה מתווה לגמרי חדש ולגמרי אחר, והכל נופל עלינו מהיום למחר. ואני מקבלת ניהול, המחלקה שלי בעצם, שאותה אני מנהלת ביום יום כמחלקה פנימית לכל עניין ודבר, הופכת להיות מחלקת קורונה, ואני, מה שנקרא, לומדת את התורה הזאת על הדרך, כמו שאתה תמיד אמרת לי, תוך כדי תנועה. תוך כדי תנועה. זה היה המשפט, אני תמיד מצטטת אותך. תוך כדי תנועה למדנו את הדבר הזה, התמודדנו איתו, ונערכנו אליו, ובאמת אני חושבת שגם אני ענקתי כנראה את אותו חלב של איזה תחושת מחויבות ואחריות, כאילו, ברור שאני, אין פה שאלה, ברור שאני נרתמת לזה, ברור איך, מה, תוך כדי תנועה, ובאמת תוך כדי תנועה עשינו את זה. היום כשאנחנו מסתכלים לאחור, זה נראה, אתה יודע, אפשר להסתכל על זה מכל מיני זוויות, אבל אני כן מעריכה את ההתגייסות של כולם אחריי, ובאמת שהלכו אחריי, ואת ההירתמות הזאת, ואת ההתארגנות הזאת, והכל תקתק, כאילו שמאז ומתמיד טיפלנו בקורונה. אני לא מדברת גם על כל החלק הרפואי, שבעצם אנחנו לומדים את הרפואה הזאת, רפואת הקורונה, תוך כדי איזה תרופות, מה כן, מה לא, מה עוזר, מה מזיק, וכן הלאה וכן הלאה. והכל קורה באמת מתוך איזשהו הליכה למקום שהולכים אליו מתוך שליחות, אחריות וידיעה שאין מנוס. אם לא אנחנו נעשה את זה, אין מי שיעשה את זה. זאת מלחמה שעושים אותה הפנימאים, לא הכירורגים, לא רופאי העיניים, לא רופאי אף אוזן גרון, הפנימאים. ואנחנו היינו החזית של הדבר הזה. ואני הרגשתי את הנגיעה הזאת, שחיברה אותי ליום כיפור, לא סתם אמרתי את זה. את הידיעה שאתה עכשיו צריך להיות במקום הזה, כי אף אחד אחר לא יהיה שם במקומך. עוד משהו? נראה לי שזה די ויותר. מספיק. די ויותר. אני רק אגיד לך, חורן, משהו אישי. תראה, אנחנו מכירים מימי החטיבה שלנו, חטיבת הנוער של איחוד הקבוצות והקיבוצים, ואז נפגשנו. וכשאומרים חטיבה, אז בשבילי ובשבילך יש את חטיבת הנוער ואת כל מה שקרה אחריה, ואנחנו מדברים על חטיבה 600, ונראה לי שלא סתם נפגשנו פה היום. נראה לי ששתי החטיבות שחיברו
אותנו התחברו, ואני לא מצטערת על המפגש הזה. ותודה. יונה, המון תודה. מה אגיד? מאלף. Thank you.